וברוכים הבאים, כל המאזינים, כל הנמצאים בחדר, כל הנמצאים ביקום, לתוכנית 91 של ספק סביר. כנסנו כאן היום ב-31 לדצמבר 2011, באמונה מלאה שצערנו נזכה לראות את השנה הבאה, והכל ימשיך כרגיל. ייי! הורה! אתה תמיד יודע איך put that optimistic spin on things. אנחנו נראה במהלך התוכנית איך הספקנות לא הובילה אותנו לשום מקום, ואיך העולם נשאר גרוע כמו שהוא היה, כל מאבקנו לשווא. מן! והיום איתנו ירון אסה. כן, בן אדם. והישר מרמת גן, ליאור הלוי, או לא? גבעתיים, אבל לא נתווכח על זה. אותו דבר. בדיוק. Happy New Year, ואני עם ברק, אכן נבואות הזעם. לא, כן ברק. Happy New Year. Happy. מה, אל תיקח את זה קשה. יכול שתמהר ותקבל עליך את טבע הדברים והמסע ה-inevitable journey towards darkness, death and despair. כך יהיה לך יותר נוח בהתקיימות היומיומית שלך. תוכל להשתחרר מהכבלים של הנורמה. בכל אופן, לקהל מאזיננו, שנה אזרחית טובה שתהיה לכם. מה, אני ספקן? מה ציפית? You're a cynic, לא ספקן. בכל אופן, כדי לחגוג את הסיבוב שלנו סביב השמש ממועד שרירותי כלשהו, והגעתו שוב במועד לא מדויק שנקבע גם שרירותית, מיטב הירחונים המדעיים או האתרים של המדע הפופולרי שמצטטים מהם, הכתירו את התגליות או המחקרים הגדולים של שנת 2011. אני בחרתי כמה מהם על פי הטעם האישי, כי הרשימות הן לא ממש חופפות, חוץ ממה שהופיע בכל הרשימות, אז אמרתי, טוב, כנראה שאנשים שיודעים על מה הם מדברים הכתירו את זה כמשהו חשוב, וגם יש לי עוד כבונוס, 5 מחקרים הבעייתיים ביותר שgot retracted, אז הם פורסמו בירחונים מדעיים, ואז בעקבות ביקורות ומחקרים נוספים הם נמשכו כי הבינו שהם לא עומדים בסטנדרטים של פרסום מדעי. אז ככה, בואו נתחיל מהתגליות המעניינות ביותר, או המחקרים המעניינים ביותר של 2011. הכי פחות מעניינים. הכי פחות מעניינים. אז ברק, אחד הדברים שחזר בכל המקומות, זה הדבר שהכי פחות מעניין אותך, והוא הגילויים של כוכבי לכת מחוץ למערכת השמש. אז אכן אנחנו רואים יותר ויותר כאלה, וזה כבר נהיה פחות ופחות חדשות. השנה היו 2 שיאים מעניינים, אפשר להגיד, כשנתגלה הכוכב החיצוני בגודל של כדור הארץ, הכוכב החיצוני באזור שתומך חיים, שהוא פחות או יותר בגודל של כדור הארץ, ו2 כוכבי לכת חיצוניים באותו סדר גודל במערכת שמש חיצונית. וכל כוכבי הלכת החיצוניים האלה הם באמת כבר נמדדים במאות, והם אפשר להפסיק לדווח על זה. עד שלא ימצאו אחד שנראה כמו כדור הארץ, נראה לי שאפשר להפסיק עם זה. כי הוא ממש עם היבשות והמים וערים שמזהים עליו, we can quit it. הדבר המעניין הנוסף שהאמת היא לא כיסינו בתוכנית, היו כמה מחקרים מעניינים ששכתבו את השושלת האנושית, את ההבנה שלנו של השושלת האנושית. מתי העמים התפלגו, מתי היו יציאות מאפריקה, מתי העמים באירופה התפלגו לאסיה ודברים כאלה. כן, זה מאוד מאוד מגניב. ומאוד מאוד לא מעניין. מאוד לא מעניין. את ברק. את רוב האנשים. אתה רוצה לדעת שבאת בוודאות מהניגרס? אני מניח שבאתי בוודאות מהניגרס. כמו שנת 2010, גם שנת 2011 הייתה שנה של תאי הגזע. יותר ויותר מחלות שגם יש פריצות דרך בטיפולים בהם באמצעות שימוש בתאי גזע, וגם יש ממש טיפולים בתאי גזע שמתחילים לפעול. כשמשלבים את זה עם ההתקדמויות המהותיות בהנדסה גנטית, שאומנם הם הגיעו לשיא השנה, אבל עובדים עליהם כבר 10 שנים בערך, מגיעים לדוגמה למחקר המדהים של ריפוי לוקמיה באמצעות תאי מערכת חיסונית מהונדסים ומשוחזרים. וכל הנושא של ה-delivery mechanism, השילוב של מולקולות או חומצות אמינו, כדי שיוכלו להיכנס לגוף ממש להכניס דברים לתאים שישכפלו את עצמם בין השאר.
או שיהרגו את עצמם אם הם מכילים סרטן וכולי. אז כן, אנחנו רואים ממש הבשלה של המון טכנולוגיות מתחומים שונים ומשיקים, ואנחנו לאט לאט מצליחים להפוך אותם לפתרונות הנדסיים וממש ליישם אותם. והשנה הזאת הייתה דוגמה נהדרת לתחילת התהליך האפקטיבי הזה, שזה אחלה באחלה. כל הרשימות בעולם ציטטו איזה מחקר שאני אפילו לא שמעתי עליו, אבל מסתבר שכולם עשו ממנו כל המגזינים המדעיים האמיתיים לקחו אותו בתור פריצת הדרך של 2011. מסתבר שהיה מחקר שגילה שחולי איידס, לא רק נשאי איידס, שלוקחים את הטיפול האנטי-ויראלי, אם הם לוקחים אותו בכמויות מספיקות, אז הסיכוי שהם ידביקו מישהו שהם שוכבים איתו יורד ב-96%. לא ל-96, ב-96%. שזה, כאילו, אני מניח שזה משמעותי, אבל אני לא יודע, זה לא מצטער בעיניי בתור פריצת הדרך המדעית המדהימה של 2011. לצורך העניין, לפחות הכותרת הכי גדולה היא שיש לך קונדום לאיידס עכשיו. קונדום לאיידס? כן. אבל זה עדיין משאיר 4%. טוב, חביבי, אתה אומר שאני ציניקן. חביבי, זה חתיכת דבר. בכל אופן, כן, פרסמתי בפייסבוק שלנו שבכל פעם ששומעים בתוכנית בכל אופן, נחתכו משם 3 דקות של צלילה לתהום הנשמות האנושיות. ובנוסף, סקרנו את זה גם בתוכנית, חיסון מלריה שנכנס, שהראה תוצאות מבטיחות בשלב 3 של הניסויים הקליניים, וכנראה שיוכלו להתחיל להשתמש בו ב-2015. הוא כשלעצמו נראה מאכזב, אם רק באזור ה-50% ריפוי או 60% ריפוי, אבל בפועל המשמעות שלו לאיכות החיים ולחיים של מיליוני אנשים בעולם היא מאוד משמעותית. עכשיו, חוץ מזה היו עוד המון התקדמויות קטנות, הנדסת חומרים, גרפן עלה המון לכותרות בתור חומר מאוד מבטיח וכולי, ואלה דברים קצת פחות מעניינים. אני ממליץ שנקפוץ לפשלות. מה, אין לך, זה קוונטום שיט. האמת היא, אני הסתכלתי על זה, והייתי כנה עם עצמי, ואמרתי, מה באמת התרומה של הדברים האלה למין האנושי? והבנתי שהיא 0. מה עם הקוונטום קומפיוטר? הוא עושה צעדי ענק. הוא לא באמת עושה צעדי ענק. באמת? מישהו חזה את זה. בנושא של מחשוב קוונטי, אז הצליחו להגיע לכל מיני מנגנונים שבהמשך הדרך יוכלו להוות בסיס לדברים מאוד חשובים, אבל כן. אנחנו בשלב של הגילוי של מולקולת ה-DNA מהבחינה הזאת. ברור שזה עומד להיות מאוד מאוד חשוב בעתיד, אבל we're not there. קשור אליי שיהיה לך משהו. בכל אופן. יש גם רשימה די מעניין של מחקרים שנמשכו, retracted, כלומר שהתגלו בהם בעיות מהותיות והם נמחקו מהירחונים שפרסמו אותם. זה תהליך טבעי במדע, זה בסדר גמור. לרוב גם, למרות שזה צעד די משפיל לחוקרים שעשו את זה, החוקרים לא מתנגדים למהלכים כאלה. ברשימה הפעם של אלה שהיו השנה יש דווקא מחקר מעניין שבו כן התנגדו למשיכה שלו, וזה אפילו הייתה שם זווית ספקנית ורפואה אלטרנטיבית. It's very nice. אז בתור דבר ראשון, ברק, אתה תאהב את זה, מכון המחקר רנד, שעושה הרבה מחקרים עבור הממשלה, הוציא מחקר שטען שחלוקת מריחואנה, כלומר חנויות שמוכרות מריחואנה רפואית, הורידה את רמת הפשע בלוס אנג'לס. בשכונות שבהם היו את החנויות האלה. הם ייחסו את זה לעובדה שבמקומות האלה יש אמצעי אבטחה מאוד מוגברים ומאוד גלויים כלפי הרחוב, ואיך האנשים נמנעים יותר מלבצע פשעים בהם. המחקר הזה נמשך, היות וגילו שהם לקחו את נתוני הפשיעה שלהם מאיזה ארגון ביתי של מישהו באינטרנט, ולא ממשטרת לוס אנג'לס. ואחרי שישבו את זה לנתונים האמיתיים, גם הייתה איזושהי... לא, שום מגמה נצפת סטטיסטית. זה לא העלה את הפשע, אבל זה גם לא הוריד אותו. כן, that's ridiculous. אם נדבר על ridiculous, ברק, you don't know the shit about ridiculous. Oh, I think I do. מחקר שפורסם מ-2009 ב-Proceedings of the National Academy of Sciences, והוא טען שהסיבה שבשלבי החיים של פרפרים יש זחל, קטרפילר, היא כי בעבר הרחוק פרפר הזריע תולעת. והתוצאה של ההזרעה הזאת היה בעל חיים שהתווסף למחזור החיים שלו השלב הזה של הזחל, של הקטרפילר.
איך זה התפרסם שם? רגע, אבל זה לא באמת זחל, זה גולם. זה לא זחל שהוא פעיל. לא, אבל יש קודם זחל ואז הוא נכנס לגולם. זה הרי הקטע, הזחל מסתובב ואוכל ואז הוא מתגלם. אתה צודק שזאת שאלה מאוד טובה איך הם פרסמו את זה, היות וכל ראייה שהם נתנו הופרכה לחלוטין מבחינה גנטית והיסטורית שידועה לנו, אבל עדיין זה פורסם and it got retracted. Who are these people? למה לעשות מחקר כזה בכלל? שאלה טובה. הם חשבו שהם זיהו גנים משותפים בין תולעים, שהם בדיוק אחראים על המטאבוליזם ועל הזה. גם יש לך גנים דומים, יכול להיות שהתפתחות מקבילה דומה, אני יודע בשביל שלב הם זחל והם תולעת, יש אולי כמה דברים משותפים למבנה שצצים פה ושם, אבל זה לא אומר שציפור הזדווגה עם חרק, אני יודע מה. היופי הוא שאפילו אין את הדברים המשותפים האלה במבנה, זה מבנים שונים לחלוטין בין זחל לבין תולעת. זהו, זה נשמע לגמרי אמונה אידיאולוגית, או רמת טיפשות שלא תאמן בכל שלב. חוקרים מהודו פרסמו מחקר רפואי שמראה שעדיף לטפל בדלקת בתוספתן, באפנדציט, עדיף לטפל בו באמצעים אנטיביוטיים במקום בניתוח. ומיידית לאחר הפרסום של זה כל ארגון המנתחים האמריקאי בערך קם על רגליו ואמר, אבל אנחנו מצילים אנשים ממוות כי זה לא עובד. And it got retracted. בטח שהם יגידו את זה, הם מרוויחים כסף, הרבה יותר כסף מהניתוחים מאשר מהאנטיביוטיקה אירון. ובמקרה גם הנתונים תומכים בטענה שלהם. הם בעמדת כוח, הם זייפו את הנתונים. איך באמת יש נתונים? זאת אומרת, כמה אנשים היו מוכנים להגיד, טוב, אני אקח אנטיביוטיקה ואולי אני אמות, כי ברגע שקורה, ישר מובילים אותו לבית החולים והוא... אז זהו, היות והאפנדיציט זה תופעה רפואית שהיא נמשכת, דלקת באפנדיציט, היא נמשכת מספיק זמן כדי לזהות אותה ולעקוב אחריה, אבל היא עדיין נחשבת לחירום ודחופה, אז יש דווקא נתונים מאוד טובים שאנשים שהיו באזורים מבודדים, שרק היו יכולים לטפל בעצמם באמצעות אנטיביוטיקה, עד שהבילו אותם לבית חולים. אז דווקא בהיבט הזה יש נתונים לא רעים. אז לא היה שום שיפור בטיפול באנטיביוטיקה? זה מה שבעצם... היה שיפור ויש אנשים שהצליחו לשרוד, אבל זה... אתה צריך לעבור ניתוח, נגיד את זה ככה. כן. זה 4% האלה ש... כן. דילגתי על מחקר, אני אגיד אותו כי הוא חשוב. יש את הפסיכולוג האבולוציוני שזייף מחקרים, דיריק סטרפיל. כן. אז התחילו בתהליכים של להסיר את כל המחקרים שלו, ולדוגמה הוא שר השנה מחקר שלו שטען שגרפיטי והשפעה גורמים לפשע בערים, הם מעלים ממש את אחוזי הפשיעה. לא, זה בגלל שאנשים היום גודלים על טלוויזיה, הם רגילים שפשע מתרחש באזורים כאלה, אז הם רואים את זה באזור מסוים, אז הם תוקפים יותר, זה obvious. זה בערך איכות הנתונים, רק שאפילו את זה לא היה לו, אז הוא המציא את שאר הנתונים. כן. ואנחנו מגיעים למשהו מאוד מעניין. הרבה מהחולים במחלות כרוניות בימים האלה של הרפואה המערבית והקונבנציונלית, אין באמת דרך לטפל בהם, אלא רק להקל על הסימפטומים שלהם, והיא גם לפעמים מתקשה בזיהוי שלהם. כמו אלרגיה? בדיוק, כמו אלרגיות לדוגמה. אז הרבה מהחולים האלה מיואשים מהרפואה המערבית, והם מנסים לקפוץ גם על טיפולים אלטרנטיביים שיתנו להם איזשהו מענה שיקל על איכות החיים, אבל גם הם מאוד, יש אגודות לחולים האלה, והם מאוד קופצים על כל מחקר מדעי שאומר, הנה מצאנו, ומקדמים אותו. אחד המחקרים, אחת התופעות האלה, מה שנקרא chronic fatigue symptom. תופעת העייפות הכרונית, זה שונה מתופעות שלהם יש סיבות מדעיות שגורמות לעייפות כללית וכו', אלא זה בדיוק זה שם לאוסף של סימפטומים של עייפות וחולשה שלא נמצא להם סיבה מדעית, ולמעשה חלק גדול מהממסד המדעי לא מתייחס אליהם בתור תופעה אמיתית אפילו, אלא בתור צבר של סימפטומים שמלווה בתופעות פסיכוסומטיות, ואין לו טיפול, אין לו גורם, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתו. וב-2009 יצא מחקר שנחשב בזמנו לפורץ דרך, שהוא הראה שהתופעה הזאת נגרמת מווירוס, וירוס בשם XMRV. הם זיהו גם קורולציה וגם קשר סיבתי בין מקרים כאלה לאלו.
ומיידית כל האגודות שעוסקות בתופעה הזאת קפצו על המחקר הזה, כי הוא מצד אחד אישש את העובדה שזו תופעה אמיתית מבחינתם, הם אמרו הנה מחקר אמיתי שמראה, זה באמת משהו שקורה, וגם אולי יש פה נתיב טיפולי. אז זה גם יש פה עניינים של ביטוחים, מבחינת ביטוח בחיות, גם האישוש הערך העצמי שלי, שאני לא מדמיין דברים, יש לי תופעה אמיתית, זה רק טבעי. אממה, מאז 2009 עברו כבר שנתיים, התופעות לא הצליחו לשחזר את התוצאות של המחקר באף מעבדה, לא הצליחו לשחזר אותה לא ברמת הנתונים הגולמיים שטוענים לקורולציה, לא ברמת המכניזמים שהם גילו, התחילו להופיע, כשבדקו יותר טוב את הנתונים, התחילו להופיע חשדות שהדגימות היו מזוהמות פשוט, שנעלי המעבדה היו לא נאותים, ביקשו מהחוקרים לעשות ריטרקשן משותף, כלומר, לא להגיד שזה היה משיכה כפויה של המחקר, אלא ביחד הגענו למסקנה שנדרש מחקר נוסף ולמשוך אותו, החוקרים לא הסכימו לזה, בסופו של דבר חלק מהחוקרים כן הסכימו, בעוד שחצי מהחוקרים המשיכו להתעקש, עד שבספטמבר המחקר נמשך לבסוף בכפייה, ואפילו נפתחו הליכים למחקר של רמאות, כי חלק מהנתונים נראו עגולים מדי, חלק מהנתונים האלה. אז יש פה שאלה אם זה wishful thinking, או זה באמת היה הנתונים, או שמישהו באמת עיגל פינות ועיגל נתונים. זאת שאלה טובה מאוד. מאיר טייק. מדהים, אני רואה את ניצוצות העניין בעיניכם. האמת, אם נעבור לפן הבידורי, אז עוד אחד מהארגונים שעושים סיכומי סוף שנה, זה ארגון Sense About Science הבריטי. הוא בכל שנה מוציא את רשימת הסלבריטאים שהם היו או הכי מגוחכים בנושאי מדע, או כאלה שהיו דווקא יחסית בסדר. והוא מפרסם אותה, והיא די מבדרת כעיקרון לקרוא אותה. גם השנה רובה עסקה בנושאי דיטוקס ובריאות כללית, כמו תוספי תזונה וויטמינים, ומציינים באתר שלהם ומפנים למחקרים שמראים שאם אתה עושה תזונה טובה ומאוזנת והגוף שלך הוא בגדול בריא, אין לך מה לחפש, הוא יודע לנקות את עצמו, הוא יודע לאסוף את המזון שהוא צריך, ובגדול כולנו די בסדר. אתה מנסה להגיד שהגוף יודע מה הוא עושה? ככה יצא, הגוף הוא מכונה שבגדול לפרק הזמן של החיים הצעירים שלנו עובדת טוב. חוץ מכל הדברים שלא עובדים טוב. חוץ מכל הדברים שלא עובדים, אחר. אז יש כמה היילייטים מהשנה שאני אכנס אליהם, אבל כן הם שמו לב לעלייה מעניינת השנה. השנה היה עיסוק מוגבר בנושא החיסונים, גם של קבוצות נגד חיסונים, אבל גם במיוחד בעקבות המרוץ לפריימריז בארצות הברית, פוליטיקאים שהתבטאו בצורה נוראה ואיומה בנוגע לחיסונים, צורה מנותקת לחלוטין מהמדע, שההיילייט שלה זה ההתבטאות של המועמדת הרפובליקנית מישל בקמן, מיסיס קרייזי אייז, שהיא ציינה שהיא דיברה עם מישהי שהבת שלה לקחה את חיסון הפפילומה לסרטן צוואר הרחם, שהפכה למפגרת בעקבות זה, ועד היום נכשלה בלהביא את העדויות שאכן הייתה מישהי והייתה שיחה כזאת ושדברים כאלה בכלל קורים, ואנחנו מתייחסים לזה קצת בבדיחות, או אני אתייחס לזה קצת בבדיחות הדעת כי האישה הזאת מטומטמת, אבל לצערנו הרב היא גורמת, בכל אמירה כזאת שמקבלת הד פומבי, גורמת ממש לנזק מבחינת אחוזי ההתחסנויות של אנשים, ובאופן כללי היחס לחיסונים והפחד מהם. מה חשבת שמגיע לנו למות פעם? שמגיע לנו? לחלקנו. בתור... כשלנו בתור הפרויקט האנושי. כן. אוקיי. השאלה זה אם באמת אזרחים לא מיודעים שתומכים במנהיגים הפוליטיים שלהם מגיע להם למות. שאני אומרת שכן. ודאי. מגיע להם, אבל אני חושב שזה יהיה טוב לכולם in the long run. לא, ברצינות, כאילו, אתה מישהו שתומך בבקמן או ריק פרי. I think we're better out without. I mean, they're probably very good people and they don't deserve it, but... בכל אופן. אז כמה מההיילייטים מהדוח של Sense About Science, זה אחד שאני הכי אהבתי, שהוא מתאים גם לרוח השטות אולי של התוכנית. סנוקי מג'רזי שור מאמינה שהיה מלוח בגלל לוויתני זרע. והשרשרת הלוגית היא בדיוק מה שאתם חושבים שהיא.
זה היה משהו שממש אהבתי, זה שלה. וכמובן אם עוסקים בים, אז אי אפשר שלא להזכיר את התגובה של ביל אוריילי, את הצידוק של ביל אוריילי, שהוא שדרן אמריקאי ללמה קיים אלוהים, because the tides go in, the tides go out, and you can't explain that. Never miscommunication. חשוב להגיד, כאילו... לא חשוב להגיד, נשאיר את זה ברמת הקוריוז. אני מתנצל, יש הרבה ידוענים שקידמו ויטמינים ודיקוטוקסים ומגנזיום לחיים בריאים יותר. הכי אהובה עליי בקטגוריה הזאת הייתה סוזי קוארטרו, שהיא איזושהי שחקנית, שהיא אמרה שחוקנים בשילוב מיץ טרי טיפלו לה בגרון הכואב. רגע. ואני שואל, wait a second. עד לאן החוקן הגיע אם הוא טיפל לה בגרון הכואב? חוקן עם חוטר, שפשוט ניקה לה מכל... רגע, את המיץ היא מכניסה לגרון או לחוקן? לא, את המיץ היא שותה, אבל היא מייחסת את תכונות הריפוי לפעולה המשולבת של המיץ פלוס החוקנים. כשאני אומר חותרים, כן. which is awesome, לדעתי. שהיא תמשיך לשתות מיץ ולעשות חוקן, אני בעד. זה ההיילייטס, יש רשימה משעשעת. נחמד לקרוא כי הם סידרו את זה בכזה צורה גרפית נחמדה, שיש את הבן אדם שאומר את הדבר המטומטם, ואז מתחתיו יש מומחה אמיתי שאומר למה זה לא ככה. זה מאוד נחמד. אז זהו, זה נחמד. Sense About Science היא ארגון מאוד נחמד, הם מובילים כמה קמפיינים מאוד טובים ויפים, והם לדעתי, יש להם איזון די נחמד בין הערך הבידורי והקוריוזי שלהם, לבין פעילויות אמיתיות שהם עושות, או שהם עושים. ויהיה נחמד גם לראות משהו כזה בארץ, לדעתי. זה ממש נשמע כמו המלצה, מה שאתה אומר. לא. אני ממליצה שתעשה סייב, ירון. כן. אוקיי, אז חשבתי לעשות על נבואות שהיו ב-2011, והאם הם התגשמו או לא, ומה מצפה לנו ב-2012. אז ישבתי וחיפשתי, והעליתי חרס בחכתי בעיקר. מעבר לשני הדברים שסקרנו פה, של ה-21 למאי, שיהיה סוף העולם, שעבר ל-21 באוקטובר, שבסוף הוא גם הודע שהוא טעה, רגע, הרולד קמפינג מפמילי רדיו, שעשה מתמטיקה מהתנ"ך וחזרה את סוף העולם כמה פעמים. נכון. אז בחיפושים שלי הגעתי לכל מיני יש הרבה נבואות על 2011 מהתנ"ך, אבל כיוון שזה בשבת הגעתי לפחות ל4 אתרים שבהם, מין כזה, השבת יוצאת בעוד 7 שעות 15 ואז תוכלו להמשיך לגלוש, אז לא יכולתי להביא את המידע. זה אחד. 2 אתרים שהגעתי כבר כמעט לזה, קיבלתי את פייג' 404, שזה אומר page not found, ומישהו כנראה הוריד את זה. והמשכתי, היו באמת דברים כאלה קטנים ומטופשים ומאוד מאוד כלליים. רציתי למצוא משהו כזה כמו תאריך מדויק, וזה לא ממש הצלחתי. ואז אמרתי, טוב, אז אני אחפש מה הולך לקרות ב-2012, אולי אני אעיר את עיניי. אני לא אגיד שהכל, אבל הרוב כמובן מתנקז לפי לוח בני מאיה, שב-21 לדצמבר 2012 אנחנו נכחד. אז לפי לוח המאיה, שבעצם הוא מסתיים ב-21 לדצמבר ב-2012, ומכאן בעצם חוזים שאז ייגמר העולם. שוב, חיפשתי ואז אמרתי, טוב, אני אחפש אולי באתרים הפופולריים שלנו, כמו ynet, נאנה, וואלה ואנרג'י, משהו שאומר, התחזית לשנת 2012, מה יקרה בישראל? אז בוויינט לא היה כלום, זה מאוד אכזב אותי, פשוט באמת, זה מאוד אכזב אותי, כי כל שנה יש ולא היה. בננה יש, אבל זה היה כל כך שטחי ובולשיטי שלא מצאתי שם אפילו משהו אחד שאפילו יגיד ביבי יישאר בשלטון, או משהו כזה שיקרה. בוואלה לעומת זאת היה כזה יפה, מה יקרה ב-2012, וכשנכנסתי לשם אז מדור חדש ומלא לינקים לכל האסטרולוגים, נומרולוגים ועוד כל מיני קוראים בכל מיני דברים. וסליחה, זה היה באנרג'י, לא בוואלה. בוואלה לעומת זאת יש להם מדור כזה שנקרא שימושי, והדבר הראשון במדור שימושי זה אסטרולוגיה,
ושם לא היה כלום על תחזית שנתית לישראל. אז אנחנו לא יודעים מה יקרה. אפשר להגיד אז שבאותו היגיון כמו בני המאיה זה אומר שלא תהיה שנת 2012 כי אין תחזיות אליה? בדיוק, זה בדיוק מה שזה אומר. שני דברים שמשכו את עיניי באיזשהו אתר שיש לו הרבה מאוד נבואות החל ממאיה וכלה בתנ"ך, אבל היה שם שתי נבואות. מזג האוויר ישתגע כשקרינה קוסמית תערער את היונים הנמצאים באטמוספירה ותגרום לשינויים בלחצים וברוחות האטמוספריות. ואז הם מדברים על ההיפוך המגנטי. הערכות גסות מצביעות שהיפוך שכזה עתיד להתרחש בעתיד הקרוב בשנת 2012. והדבר שמסכם את כל הנבואות האלה, הנתונים עצמם לא יפורסמו לעולם מחשש לפניקה עולמית, אבל בדצמבר 2012 אנחנו נדע ונגלה את כל ההשפעות הקוסמיות על כדור הארץ. Still waiting. הוזהרתם. לא יפרסמו לעולם חוץ מבמקום הפופולרי הזה שאתם קוראים את זה בו. והיופי זה, אני רק פשוט חייב להגיד, כי היפוך מגנטי זה משהו אמיתי שקורה, הוא פשוט קורה לאורך פרקי זמן גיאולוגיים של עשרות מיליוני שנים. אז זהו, אז יש שם ניתוח מאוד כזה מדענים, המשתמשים, אני הבאתי רק את ההיילייטס כי לא רציתי לשעמם פה, נשים לינק לאתר הזה, הוא מרתק במרכאות, והם נורא מערבבים בין הקטע של מדענים, איך מדענים קבעו שכנראה היה פעם היפוך מגנטי או קורה, לא קורה, מביאים איזה משהו עובדתי, ומשם שוב הם קופצים, יש תחזיות מאוד מאוד גסות או ברורות שזה הולך לקרות. אז זהו, אז אני אישית מאוכזבת כי אף אתר רציני לא נתן לי מה הולך לקרות ב-2012, וזה מאכזב אותי, כי אני כן רציתי לדעת... שתי דברים. א', זה רציני בישראל. ב', זה של המצאת לא אומר שאין. נכון, אבל אם ynet לא מפרסם. לא, יכול להיות שגם ynet פרסם בצורה אחרת, פשוט לא השתמש במילות חיפוש הספציפית שאת חיפשת. בארץ זה כתבות פלאף כאלה די בשביל הכיף, לא יותר מדי אנשים לוקחים את זה ברצינות, זה לא, אין לנו את אותה הקדשה לתחזיות פרנומליות כל שנה, כמו שיש בארצות הברית נגיד. אני חושבת על זה, אני חושבת שיש לזה יותר פופולריות בארץ בחילוף של שנה עברית אולי. מה שכן, שמתי בטוויטר ונשים גם לינק מהאייטם הזה, את איזשהו מעקב אחרי חלק ניכר מהתחזיות שהם מתקשרים ל-2011 ואיך הם פשוט כשלו באופן אומלל ביותר. גם דברים שבהם הטלת מטבע הייתה יכולה להוביל לתחזיות טובות יותר, הם מצליחים להשיג תוצאות נמוכות יותר מזה, כי הם פשוט מנסים. גם אם היו תחזיות, זה היו דברים כאלה מאוד כלליים. הכלכלה הולכת זה... חיפשתי משהו באמת שאומר בתאריך מסוים, או מישהו שמצביע על משהו, על אירוע ספציפי שיקרה. ולא. לא תראי, חוץ מחוזים נוראיים או מתקשרים גרועים, תחזית נורא ספציפית שהיא בניגוד לתפיסה הצפויה. למדו עם הזמן לא לשים את עצמם on a limb ולהגיד דברים ספציפיים, כי הם ידפקו. אז ברשימות בארצות הברית מוצאים כמה כאלה שכן. חוץ מהמאמינים האמיתיים או המשוגעים האמיתיים שהם כן put themselves out there, פשוט נכשלים פעם אחרי פעם, אבל ככה אתה יכול להבדיל בין מי שזה העסק שלו לבין מי שבאמת מאמין שהוא הבן אדם עם התחזית שתשנה את העולם. לא, אבל גם באופן אינטואיטיבי, שאתה לומד איך לדבר בתור מתקשר, עם הזמן אתה מתיישר לקראת העקומה הזאת. טוב, זה. בקיצור, מה שאני רוצה לומר שאני אישית התאכזבתי. ברק, הפנק אותנו בדיונים. כן, אז בוא נסתכל קצת על השנה בספקנות, ולמה ליאורה התאכזבה, ולמה אין סיבה טובה להתאכזב. כי בעצם, אני אעבור פה כמה דברים, לא ניכנס להם לעומק, אבל שום דבר לא משתנה יותר מדי. מה? אנחנו רק מזדקנים יותר? זה מה שאתה אומר? אז חיים עוד 5 שנים יותר. בסדר. אז בוא נראה, היו לנו כמה אירועים לאורך השנה שתפסו כמה כותרות והצליחו להניע אנשים להגיד כל מיני שטויות או דברים יותר חכמים בהקשר לשטויות האלה. יהיו כמה פעילות של התנועה הספקנית, מקומות שהשפיעו, מקומות שנכשלו. נדבר עלינו. אנחנו נכשלנו. וכן.
אז כפי שלאורה הזכירה, דבר ראשון, היו הרבה תחזיות סוף העולם שמסיבה כזאת או אחרת עשו יותר כותרות, נגיד, משנה שעברה. אז זה היה באמת את הרולד קמפינג עם הפירוש התנ"כי, זה היה הרביעי או חמישי שלו, והוא עדיין חי, וגם אנחנו. אז זה היה מאכזב. כמובן היה ועדיין יש, ואפילו מצליח מפעם פעם לצבור תאוצה אחרי שחשבנו שזה כבר נעלם, אבל 2012, על פי פירוש מצחיק של לוחות של בני המאיה, וכמובן אנשים באים ומוסיפים לזה כל מיני דברים, כמו הפעילות של כתמי שמש, וחוזרים דברים על ההיפוך של הכתבים וכל מיני רעיונות. מעבר לזה, היה לנו, זה למעשה, האמת היא, שנה שעברה, ממש בתאריך הזה, או תאריך, או קצת אחרי, המקרה של המוות של אלפי ציפורים, זוכרים את זה? זה היה בדיוק בניו ירס. כן, שזה אחרי זה התגלה כנראה שזה כנראה קשור לזיקוקים שם, שהפחידו ציפורים ונורא טיפשים, והם עפו ונתקעו בדברים ומתו. קן רינג עלה לכותרות אחרי כמה רעידות אדמה, בקשר לרעיונות שלו, לקשר בין רעידות אדמה לתזוזה של הירח. כן, זה לא עזר בכלל. בתחום איך לקרוא לזה? הפסאי, תחום על חושי, דרל בם עשה הרבה כותרות בין השאר בניו יורק טיימס, עם סדרה של מחקרים שבאו לקח ניסויים פסיכולוגיים וקוגניטיביים סטנדרטיים והפך את ציר הזמן, ובכך הראה לטענתו יכולת קוגניציה, אם כי הניסויים האלה לא, גם היו ברמה סטטיסטית כמעט אפסית. פריקוגניציה, מה אני אמרתי? לא, פריקוגניציה, כן. הניסויים האלה לא הצליחו לשחזר אותם, גם לא הצליחו למצוא מקום שרוצה לפרסם את השחזורים הכושלים. היה לנו את החללית המעופפת פה מעל הר הבית. כן, רק שזה לא היה, זה גם כן היה מזויף. אני אומרת, לגבי הציפורים שהזכרת קודם, אז היה איזה משהו שירון הביא, באחד מהפרקים, שבעצם זה קורה בכל מיני מקומות בעולם, שבהם בשל תופעות כאלה או אחרות, פשוט ציפורים או דגים מתים בצורה יחסית רחבה, אבל זה לא תופעה מיוחדת, זה הקטע. כן, זה עשה רושם של תופעה מיוחדת, כי אנשים לא, משום מה התפוצה של זה לאתרי החדשות הייתה רבה יותר מאשר בעבר, בעוד שזה פעם זה היה נגיד דיווח מקומי או סתם סיפור שאנשים מעבירים בינם לבין עצמם. כן, זו תופעה מוכרת. בוא נראה, דיברנו לאחרונה על האיחוד האירופאי והגישה שלו למים וייבוש, זה היה משעשע. הצלחה שרצוי לנקוט לזכות הספקנים באוסטרליה, זה כל העניין של הפאור בלנס. רצו שאמרו לתת לך כוח וישיבוי משקל. היה להם חלק מכריע בהדרה והשם הרע שיצא להם בעקבות זאת. אפשר להגיד שלמרות שזה תפס יותר כותרות בסקשנים רשמיים ושמרנים של העיתונים, האסון בפוקושימה הוליד גל של פירמנגרינג בנושא של אנרגיה גרעינית, שהוא לא מבוסס מדעית לצורך העניין, או רובו לא מבוסס מדעית. זה גם משהו שראינו, למרות שהוא היה בגדול בחלקים של העיתון, שאנחנו לרוב לא נכנסים אליהם, חלקים של דעות וזה, ואירופה עכשיו עומדת לצאת בתוכנית של דיקומישן לקורים גרעיניים, מה שעומד להביא לעלייה של זיהום, בגלל שצריך את החשמל הזה מאיפשהו, אז זה גם משהו אולי ששווה להזכיר. כן, ראינו את התופעה הזאת, זו תופעה גם כן, זה חלק מהדברים, קורים כל הזמן, שהיו רעידות אדמה, אז היו כל מיני אנשי דת ואני יודע, אנשים בעלי אמונה שונה, נקרא לזה, שקישרו את זה לכל מיני, לפעילות פריצות של נשים, או שמרנו הירח, או הומוסקסואליות, או להאמין בדת הלא נכונה, או מעשי כישוף, וראינו כמובן בערב הסעודית, לא דיווחנו על כולם, אבל היו עוד אנשים שנצרו על כישוף מועמדים לו הצעה להורג. אליסה עבד, שכן דיברנו עליו בתוכנית לפני 80 שנה, עדיין לא שוחרר, אנחנו לא יודעים אם הוא חי או מת. בואו נמשיך לדבר באמת על מה עוד היה או מה לא השתנה. זה כמה נקודות שלא יודע, מה היו הרבה בכותרות, אז הזכרתי אותם, בלי עניין רב מדי. בואו יותר שווה לדבר על מה לא קרה, או מה קרה ולא קרה. אוקיי?
אז היה לאחרונה דווקא לקראת מאמצע עד סוף השנה הרבה דיווחים על ביגפוט ויאטי. כן, היה בין השאר ברוסיה הרבה זה קרה שהם... מי זה יטי? את יטי אני לא מכירה. יטי, יש שאמרו שזו הגרסה המלזית-טיבטית של הביגפוט, יש שאמרו שזה יצור אחר לגמרי. הרבה פעמים מתואר כבעל פרווה לבנה למשל, וחי באזור אחר לגמרי. האזור למעשה מקושר עם איפה אם יש חיה אמיתית שאי פעם התקיימה שעשויה להיות הביגפוט או היטי, זה Gigantopithecus australopithecus. What? Australopithecus? אני לא יכול, אבל זה מעין קוף ענק שמצאו לסת שלו באזור ההוא, שכנראה התקיים לפני, אני יודע מה זה, 300,000 שנה נכחד. הבעיה בשביל הביגפוט האמריקאי זה שאין שום תיעוד או שום דרך הגיונית שבהם הזן הזה יכול להגיע לארצות הברית. הם מדברים על איזה מיצר שאולי היה, מנסים למצוא, אבל המקור של החיה שעשויה להיות דומה לזה היא שמה, אז שמה יש סיפורים על היטי, ולאחרונה רוסים אמרו, הזמינו כל מיני מדענים וזה, אמרו יש לנו 95% בטוח וחלקים, איברים, נתונים שהם מובילים ליצור הזה. הרבה מהאנשים שהגיעו אחרי זה דיווחו שזה בולשיט, זה בעיקר נועד למשוך אותם לכנס הזה כדי שאחרי זה יוכלו להגיד, תראו, יש פה כך הרבה מדענים רציניים בנושא הזה, זה רציני. לפני כמה ימים היה עוד איזה קליפ שמסתבר אפשר לראות את זה בקליפ, זה בן אדם לבוש בחליפה, אבל זה היה כנראה נועד לאיזה מסע התרמה של איזה כפר, אבל בגלל הבעיות בתרגום לא הבינו את זה. כן, ומצאו, אבל בסופו של דבר, מה שלא השתנה זה, לא מצאנו את ביגפוט. אין גופה, למעשה, גם כן לפני כמה ימים, יד או אצבע של היטי שנחשב בזמנו לאמיתי, והיה איזה מישהו שעשה כביכול ניתוח DNA, אמר שזה לא של בן אדם, מצאו את זה לאחרונה, עשו בדיקות DNA רציניות, מצאו שזה של בן אדם. כן, אחרי, אני יודע, כבר 5 עשורים לפחות, אנחנו לא מתקרבים למצוא את ביגפוט, ורמת הממצאים נשארת בדיוק באותה רמה. על אף יש להגיד שכל אחד היום מסתובב עם מצלמה באיכות גבוהה בכיס שלו. מה שנראה לי יכול להוביל אותנו מיידית לדבר השני שלא קרה. לא מצאנו גופה של חייזר, גם כי אנחנו נזכיר את הרוסים, נושא שדנו בתוכנית, שזה היה איזה עוף של בישו. כן. ואולי שכבו איתו גם, לא? אתה יודע, תשמע, קר שם, בקור קשה אנשים עושים דברים. אתה לא יכול לשפוט אותה מרון. אני כן. כן, גם לא מצאנו חללית שלמה. שלמה? כאילו שיש לנו שברים. אני חייבת להגיד שמרגע לרגע הגמומיות שבה ברק פתח את התוכנית מתגלה כהדבר היחיד שנשאר. למה? זה יכולה להציג את זה באופן חיובי. זה אומר שהמסקנות הספקניות שהיו עד עכשיו הן נכונות ועומדות בשלהם. עוד דבר שלא מצאנו זה הוכחות יותר טובות לרוחות רפאים, לחיים שאחרי המוות. לא מצאנו, זה אולי צריך להיות בקטגוריה אחרת, אבל לא מצאנו קשר בין סרטן לפלאפונים. Not yet, haven't gotten, haven't seen it. לא, אבל כן הצלחנו לדחוף את רף הסבירות בנתונים שיש לנו לעוד ל-15 שנה עכשיו ולמבוגרים. אנחנו כל פעם מגדילים את מעטפת הביטחון שלנו בנוגע לכמה זה בטוח. זה לא שהמידע הטוב נשאר באותה הרמה, הוא הלך וגבר גם. אף אחד לא זכה בפרס המיליון של ג'יימס רנדי פאונדיישן. ג'יימס רנדי, למרות התקלות שלו במחלה סרטן, עדיין חי, למרות שהוא לא התפלל, לפחות לפי הדיווחים שלו, והשתמש ברפואה הקונבנציונלית. אני רוצה להעיר על זה. ג'יימס רנדי, בכל מופע שהוא עושה, הוא לוקח תרופות הומאופתיות, אחת אחרי השנייה בכמויות כאלה, שזה בטוח מגן עליו מהסרטן. יכול להיות, מזכיר שגם השנה אף אחד לא מת באירוע 1023 מאוברדוס של תרופות שינה הומאופתיות. בהקשר הזה לא נוספו עדויות של אפקטיביות לטיפולים הומאופתיים, ולא ראינו סוף להתחזקות תנועת האנטי-חיסונים. אפשר לומר שנראה לי הם אפילו היום יותר פופולריים מתמיד. כן, ממש ככה. וכך גם התפרצויות המחלות באזורים שבהם זה מאוד פופולרי. עכשיו, בשבוע האחרון רק היה, הם הצליחו לזכור זמן בטיים סקוואר. במסכי הענק שם למודעה אנטי-חיסונית. אבל כן אני רוצה לציין מישהו שלצערנו הרב כן נפטר בחודש האחרון,
היץ' נפטר, אתאיסט לוחמני ולא מתנצל, כשהיו איתו ראיונות נרחבים, הוא גם בעל תפיסת עולם ספקנית ומדעית נרחבת ומבוססת היטב, אם כי לא בזה הוא משקיע את זמנו. אבל הוא ללא ספק היה מישהו שנהניתי לעקוב אחריו, איננו עוד, אבל הוא כן יעזור להמשיך לקדם את המין האנושי לעבר הנאורות, היות והוא תרם את גופו למדע. או את הספרים שלו שעשויים להשפיע על עוד אנשים שלא קראו אותם. You sick bastard. מעבר לזה אני רוצה להוסיף, הסקרים לגבי אמונות של אנשים, לפחות בארצות הברית, נשארים די קונסיסטנטיים עם השנים, בערך סביבות ה-30% מאמינים ברוחות, 30% במלאכים או משהו כזה. הרבה יותר. מלאכים זה הרבה יותר נכון, היה לי דיונים עם אח שלי, אבל זה נראה לי חשוד קצת, אבל בסדר, לא חשוב. ונשאלת השאלה, מה אנחנו עושים פה? What is it good for? זאת אומרת, אני אגיד כבר מראש, כמובן אפשר תמיד להגיד, ואולי לחשוב על איזשהו דרך להראות את זה גם, אבל לולא הפעילות הקיימת של הספקנות זה היה יותר גרוע. לא שהמצב גרוע, אבל השאלה היא אם אנחנו משפיעים, ואיך אנחנו יודעים אם כן. לא רק אנחנו ספציפית על בכלל, אנשים ספקנים באינטראקציה בין אישית יום-יום, ואנשים פעילים שמשתפים כוחות. אני חושבת שכן. קודם כל, בתגובות שלנו, לדעתי היה לפחות תגובה אחת של מישהו אפילו אמר, אתם עוזרים לי, אנחנו עוזרים בעיקר לתת לאנשים סקפטיים טיעונים, איך להתמודד מול. אפילו אני ברמה האישית, גם למדתי הרבה, וגם היום יש לי הרבה יותר כלים להתמודד מול מאמינים כאלה ואחרים. עכשיו, אני לא מדברת על אנשים שהם בסקאלה של הכי קיצוניות של מאמינים, שנגדם באמת אין לך שום דבר, אבל אלה שהם על הגדר או מתנדנדים, מה שהסקפטים מאוד מאוד תורמים, הספקנים בארץ גם מאוד מאוד תורמים, זה את המקום הזה של הנה זאת הדרך לעמוד מול אנשים שהם על הגדר, לדוגמה. אם אני מסתכלת על ספקנים בפאב, אם בהתחלה היינו מין חבורה מאוד מאוד מצומצמת שמכילה אותנו בעיקר, אז לפחות זה נראה שבאים יותר אנשים שהם על הגדר כזה, והם באמת מעוניינים להקשיב ולשמוע. עכשיו, עצם זה שאנחנו משמיעים את קולנו, מישהו היום שעושה חיפוש בהומופתיה למשל, אז הוא יכול למצוא גם אותנו, וגם את שפינוזה, וגם את רועי צזנה, או כל מיני כאלה, שעצם זה שהתחום מתפתח, אני יכול לראות עוד דעות, ולא רק למה הומופתיה עובדת. עכשיו, רק השבוע נסגר פורום הומופתיה בתפוז, שכנראה, אי אפשר לדעת בוודאות מה הייתה הסיבה, אבל הסתבר שמי שהובילה שם את הפורום, היא הייתה שואלת כל מיני שאלות, ורוב התשובות היו של חבר'ה משלנו, שפשוט חפרו לה בלי סוף בפורום, והיא באיזשהו שלב נסגר הפורום. אז אם הפעילות שלנו מובילה לסגירת פורום הומופתיה בתפוז, שתפוז נחשב מבחינת פורומים למודל, לא יודעת אם מודל, בדיוק, לפלטפורמה הכי משגשגת בארץ, זו הצלחה מאוד גדולה מבחינתי. יפה מאוד. ירון? אני מסכים עם מה שאת אומרת. יחד עם זה, אני דווקא מאוד סאבסקרייב, לא יודע. אני נאמן, או מה שיש לי בראש, זה את מה שאת אמרת במקור. כלומר, שזה כמו באליסה בארץ הפלאות, אנחנו צריכים לרוץ יותר ויותר מהר כדי להישאר באותו המקום. זאת הרגשה מאוד מתסכלת וסיזיפית, אבל לדעתי זה מה שקורה. והפעילות הזאת היא, בוא נחלק אותה לשניים, אפשר להגיד. פעילות ספקנית ברמה צרכנית, אפשר להגיד, שאנשים שטוענים טענות שהן לא נתמכות והם מוכרים משהו, בזה אנחנו כן יש לנו הצלחות, וכל הצלחה למרות שהיא נראית לנו נקודתית היא טובה, היא גם מלמדת את החבר'ה הבאים להיות יותר זהירים בטענות שלהם, והיא גם בפועל עוזרת לאנשים ממה שהצלחנו לטרפד. זה ככה בכל העולם, זה ככה עם Power Balance, זה ככה עם זה. אבל אני מסתכל על דברים כמו לדוגמה ההידרדרות הנוראית שחלה בערוץ ההיסטוריה העולמי בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות,
ואני אומר שהתחילו לשדר על חייזרים ועל 2012 וזה. זה חלק מהתוסף שלי לסיכום ספקנית סוף שנה, Bigfoot, Looking for Bigfoot, או The Search for Bigfoot, אני לא זוכר איך זה נקרא, נכנס לעונה השנייה, Ancient Aliens, בערך בעונה השישית או השביעית, תוכניות מרדפים אחרי רוחות אפאים, שבה יש חברה של ארבים שנכנסים לבית ומפחדים למוות, לא נגמרת. לאחרונה ראינו כזאת עם סלבריטיז. אבל יחד עם זה, תוכנית שהיא מאוד משגשגת שנקראת אאוס, ששם כל הזמן, פשוט ראיתי שתי עונות עכשיו ביחד, אז מאוד מאוד בולט שם הקטע הספקני והקטע של כל הזמן מול הדת, ובצורה מאוד בוטה, לפעמים אפילו אומרים את זה, שאין אלוהים ותפסיקו עם השטויות האלה והתפילות האלה לא עוזרות. אז יש גם תוכניות פופולריות מהצד השני שהן אולי הן עושות מעט, ואולי זה בזעיר אנפין, אבל זה עדיף מכלום. בסדר, אבל עדיין צריכה להסתכל על כך שעדיין התפיסה לגבי נגיד אתאיסט היא שלילית, ומה שאת מתאר בתוכנית זה קור טוב של איזה דמות, פן אחד של דמות, זה לא להבדיל תוכנית שעוסקת כולה בתופעה פאנורמלית שאנשים הולכים ומחפשים רוחות. אין לך תוכנית של סקפטים שנכנסים לבית ומראים למה בעצם אנשים חושבים שיש פה רוחות להבדיל מרוחות אמיתיות. אבל עדיין הרבה אנשים אוהבים אותו גם בזכות זה שהוא כזה. אז הייתי אומר ככה, הוא דמות קיימת שספקנים נוטים להידבק אליו כי זה מה שיש להם, אבל זה היצע דל ביחס למה שיש להם מאמינים. נכון, זה אני מסכימה. זה בדיוק מה שלדעתי מאפיין את הלרוץ באותה מהירות כדי להישאר. ההוזלה של ערכי הפקה, לא של ערכי הפקה, ההוזלה של עלות הפקה, גם של אתרים אינפורמטיביים וגם של סרטים וסרטונים קצרים, היא גורמת לגאות כזאת, והגאות הזאת, שוב, כמו שהיא עוזרת לנו, היא גם עוזרת לאנשים שטוענים דברים לא מבוססים, ושמעבירים מידע באופן לא מבוסס, ואם פעם מגמות ודברים ביזאריים היו נשארים באזור שבו הם הומצאו למשך לפחות 10 שנים, היום הם מיידית מופצים כאש משדה קוצים, והדברים האלה נוטים להזין אחד את השני, בעוד כאילו לדעתי הזמן משחק לנו פחות כקבוצה שקשה לה להתארגן מעצם טבעה כספקנית וביקורתית, לעומת אנשים שבכיף לתוך בליל האמונות שלהם, אין להם בעיה לקשר מהאתר של אנרגיה חופשית גם לאתר של חייזרים, כי כאילו, what's the difference? אז אני לא יודע, אני מרוצה מההצלחות, כל סיפור קטן שההצלחה מפיח בתקווה. רק השנה ערוץ רדיט של אתאיזם עבר את ה-20,000 כניסות בשעה, אני לא יודע איך הם מודדים את זה, ולכן הוא נכנס לדף הראשי, ופתאום הרבה יותר, סתם דברים קטנים כאלה שהרבה יותר אנשים התחילו להתעניין בזה וכו'. אז אני אומר, אני מרגיש שיש התקדמות. יחד עם זה, לדעתי בסופו של דבר, האנשים מושפעים הכי הרבה ממי שבסביבה הקצרה שלהם, הקטנה והקהילתית, וכל מי שמגיע בחוץ, לא משנה בכמה טובות העדויות שלה, הוא אאוטסיידר, ויש לנו באג במוח שגורם לנו יותר להימשך לסיפורים אנקדוטליים של אנשים שאנחנו מאמינים, וזה משהו שישחק נגדנו לעד. זה חרב פיפיות של הנגישות וזלות ההפקה והיכולת של אנשים עצמאים להפיק דברים, היא שיש פרוליפרציה גם של הזבל וגם של הדברים המדעיים, והדברים המדעיים הם פחות נגשים באופיים, וכשמנסים להפוך אותם לכאלה, הרבה פעמים חוטאים לצד השני. אוקיי, בוא נעבור רמה. כי השאלה האמיתית מתחילה במה המטרה המוצהרת. לא האם יש יותר אנשים שהם יותר קרובים לספקנות בעולם, או פחות זיופים, או פחות אנשים שמאמינים בדברים שאנחנו לא מאמינים בהם. אלה מטרות פרקטיות שאנחנו יכולים להציב לעצמנו בתור נגיד התנועה הספקנית, מה אנחנו רוצים שיקרה, או דברים שיובילו לשינוי החברה בתרבות. ואני, המטרה שלי, לא מטרה שאני עובד עליה, אבל מה שנראה לי חשוב בכל הפרויקט הזה, זה להכניס שינויים בחינוך. חשיבה ביקורתית מגיל יחסית צעיר, אולי קצת פילוסופיה, דברים כאלה שמלמדים אנשים לחשוב באופן עצמאי, ואיך לבדוק מקורות וכאלה. איך אנחנו במצב הזה לדעתכם? לצערי הרב, פה אני גם מחשוף טפח מהאמונה הפוליטית שלי, אבל החל מלימור לבנת ודרך גדעון סער, שהוא עדיף בהרבה ממנה, אבל במובנים מסוימים עדיין נורא כמוה, ישראל מתרחקת מחינוך לחשיבה ביקורתית. היא עושה את זה בעיקר בתחומי ההיסטוריה, תולדות ארץ ישראל והציונות,
אבל זה מפעפע גם לכל שאר התחומים, כי אתה לא יכול לחנך בן אדם להטיל ספק בדוגמה ובנרטיב שאתה מציג לו, בלי שיתחילו לעלות שאלות די מעניינות לגבי מי אנחנו, מאיפה הגענו, ומה המשמעות של חיבור דת ומדינה וכל מיני דברים שכאלה. ובשנים האחרונות אנחנו רואים פגיעה מאוד מהותית בחלקים המעטים שהיו בחינוך שעוד נגעו בזה. כי בישראל אין לימודי פילוסופיה מסודרים, הלימודים המדעיים הם לרוב מתעסקים במעבדות ולא במה המשמעות של תורה מדעית, הם מתעסקים בהכנה למבחנים. היה בזה קצת בשיעורי היסטוריה, קצת, וגם זה קוצץ משמעותית על חשבון ערכים יהודיים וציוניים, שבין אם אתם מסכימים שזה משהו ראוי או לא, זה פגע מהותית באופן שבו זה הוכנס לתוכנית הלימודים בחשיבה ביקורתית. אז לצערי בזה הלכנו כמה צעדים מאוד משמעותיים אחורה. זה למרות, או זה פחות גרוע מה שזה היה יכול להיות, לכן היו מאבקים ציבוריים של אקדמיים וכאלה בכמה מהרעיונות האלה, וחלקם אכן נפלו. אני חושב שהגיע הזמן לסיכום כללי, תראו אם אתם מסכימים איתי. אז הייתי אומר, בסך הכל יש כמה ניצחונות, ובהחלט הדגמנו, לא יודע, לעצמנו אישית שוב, אבל כסתכל על התנועות הספקניות בעולם, יש ניצחונות ויש ודאי השפעה בחלק מהמקרים על דורות הבאים ועל אנשים אחרים. עם כל זאת, הסטטוס קוו פחות או יותר נשמר, כי אנחנו לא מצליחים להגיע לנקודות יסוד, אבל, ירון? נראה לי שסט הכלים שעומד לרשות בן אדם שרוצה להביא לשינוי בתחום הספקני או החשיבה ביקורתי, גדל משמעותית. המידע מקוטלג יותר טוב, נגיש יותר, לא נגיש לאדם מן השורה, נגיש לנו כאקטיביסטים. שזה משהו שלא היה פעם, זה כבר שינוי. האם מידע כזה בוויכוח עם מישהו, בדיון עם מישהו, יכול באמת להביא לשינוי? זאת שאלה ששווה לשאול אותה, אבל אני מרגיש הרבה יותר בטוח בעמידה שלי על העובדות והדברים ודרך החשיבה שלי, בעקבות דברים שהם בגדול קרו בשנתיים האחרונות. זה משהו שלא היה פעם, וזה לדעתי נהדר ויפה וטוב. זאת אומרת, שיפרנו את עצמנו, ובהשלכה ישירה אנחנו משפרים את האחרים. שיפרנו את עצמנו ואת התשתית שלנו, אני מאוד מקווה שזה מתרגם באיזשהו אופן אפקטיבי להשפיע על האחרים. אני כן יכול להגיד שככל שקבוצות כאלה נהיות פחות קיקיוניות ויותר מאורגנות ותחת ארגוני גג, כפי שהקבוצה הספקנית באוסטרליה מסוגלת להראות, יש תוצאות בשטח להתארגנות שכזו. וככל שעובר זמן, אז באמת בתהליך של אבולוציה, הארגונים האלה נבנים קצת יותר למעלה. שגם בארץ אנחנו מתחילים לראות ניצנים של זה, שזה נחמד לדעתי. יפה. מה שחשוב לזכור הוא ככה, לא משנה איך אתם יוצאים בסופו של דבר מהדיון הזה, אנחנו לא מתעסקים פה עם עובדות חזקות, אין לנו שיטה לבדוק את אף אחד מהרעיונות שדיברנו עליהם, אז אנחנו רוצים לזכור כמה דברים. אחד, אופטימיות אינה כלי בארגז הכלים של הספקן, היא אינה רלוונטית, אבל היא רלוונטית לצורך לקום בבוקר ולא להתייאש. אל תקשיבו לו, אופטימיות, תהיו אופטימיים, וכן, כן, יש לנו סיכוי להשפיע. אל תהיו אופטימיים, תמשיכו לעבוד בידיעה שזה טוב לכם, אנשים סובבים אתכם, ואתם כן משפיעים גם אם אתם לא רואים את זה, וגם זה רק שומר על הסטטוס קוו, כי בלעדיכם ובלעדינו, בלי הניסיון הזה, who knows where we would be. טוב, מגניב, תודה על ה-insightful זה. Thank you all. ועכשיו הגיע הזמן לפינת איפה טעינו, שבה אנחנו מעודדים מאזינים וקוראים שלנו למצוא מקומות שבהם לא דייקנו, או ממש טעינו, או שיש להם להרחיב על הנושאים שעליהם דיברנו, ולציין את זה בפנינו. כל זאת ועוד אתם יכולים לעשות באתר שלנו, ב-www.ספקסביר.co.il. אתם מוזמנים לעשות את זה או בתגובות לתוכניות עצמן, או באמצעות טופס צור קשר. שם אתם גם יכולים להציע רעיונות לתוכנית ולפינות וכו'. ספציפית בנוגע לתוכנית קודמת, תוכנית 89, משה הרחיב בפנינו על הנושא של הקברים וכבישי כהנים ופרויקטים שבוטלו בעקבות זה, שזה די מעניין, והוא גם תיקן שהנר המערבי ממוקם שני ממזרח, מסתבר.
מטר ספק סביר. בנושא של הנר שדולה כל הזמן, אז הוא אומר שהנרות שהיו פעם זה לא באמת נרות משעבה, אלא היו פשוט כוסות שמן, ואתה היית יכול לשפוך פנימה עוד שמן ולגרום לנר באמת לדלוק לעד, אם זה מה שהיית רוצה לעשות, שזה נחמד. כן. אריאל ציין בנוגע למה שדיברנו עליו, על למה אסור להדליק חשמל בשבת, אז הוא הביא תיקון שבסוף הסתבר כחצי תיקון. אני ציינתי בזמנו שזה בגלל שאתה בורא ניצוץ, אתה כאילו מאיר משהו לחיים שלא היה. ואני ציינתי שזאת מלאכת בריאה. עכשיו, אין באמת כזה דבר מלאכת בריאה. הנימוק שאני נתתי זה באמת אחד הנימוקים שניתנים. יש איזה מישהו שנתן את זה. אני אצטט אפילו, דקטין החוט עצמו ממות לחיים הווי בונה. כלומר, ההבאה של החוט ממצב שאין בו חיים למצב שיש בו חיים, כלומר חשמל, נכנס תחת ההגדרה של מלאכת בונה, שזה אחת מ-39 המלאכות שנעשו בית המקדש וכולי, והיא אסורה בשבת. אז זה אומנם הנושא של בריאת הניצוץ והבאת החוט לחיים. היה חשמל בבית המקדש? כן, לא. מה, that'd be awesome. זאת הנקודה, שזה לא נכנס תחת מלאכת בורא, שאין כזה, אלא תחת מלאכת בונה. זה נחשב כאקט של בנייה. בוודאי, כי נראה לי בורא מבחינתנו יש רק אלוהים, רק הוא יכול לברוא. יש מאין אתה. אריאל המשיך ותיקן לגבי זרע המלאק, שבתור דבר ראשון רוב האנשים השפויים לא טוענים שעם ספציפי הוא זרע המלאק, אבל המלאק הוא צאצא של עשיו, שהוא בנו של יצחק, ולפי המסורת המקובלת העמים הערביים הם צאצאים של ישמעאל, שהוא אח של יצחק. מה זה משנה? הם כולה יהודים, מה זה משנה? שלומי ציין שהניתוח המוזיקלי של ברק לא היה נכון. זה לא מה שהוא אמר. ושניתן לאהוב את הפו פייטרס וגם את ג'ימי הנדריקס, ולהחזיק שני רעיונות סותרים במהותם במוח בו בית. יפה, כי אתה משקף את התפיסה שלי, היא שאכן מדובר בשתי רעיונות סותרים. האחד הוא אל, והשני הוא סתם קקי. נו, והם לא יכולים לחיות בכפיפה אחת? אצלו בראש הם יכולים, במציאות לגבי טעמים מוזיקליים הם לא. בכל אופן, אם נלך לנושאים יותר עובדתיים, נלך לאדיט פוינט. אז אין לי משהו חכם להגיד. לעומת זאת, אם גם הפעם יש מקומות שבהם מצאתם מקומות שטעינו או לא דייקנו, או אם בנושא הדיונים שעשינו פה אתם רוצים לתרום, או יש דברים אחרים שדעתכם היו שווים לזכור ב-2011, אנא ציינו זאת ועוד בתגובות, או באמצעות טופס צור קשר, כל זאת ועוד באתר www.safexaver.co.il. ואם אתם יודעים מה הולך לקרות ב-2012, האירו את עינינו. אני יודע על משהו אחד שהולך לקרות ב-2012. ב-16 לפברואר התקיים מפגש מאזינים משותף שלנו ושל רן לוי. שימו לב, התאריך השתנה מה-2 לפברואר, לצערנו עקב אילוצי המקום, אז רשמו ביומנים ועדכנו ב-16 לפברואר. הרשמה יש לעשות דרך הטופס שיהיה מצורף לפוסט. אתה רוצה לומר שלא דייקנו בתחזית בהתחלה ואנחנו מתקנים עכשיו את התחזיות שלנו? כן, אבל כמו כל מתקשר טוב, נכנסתי לאתר לכל מקום שהזכרנו את זה ושיניתי רטרואקטיבית את הטקסט ל-16 לפברואר. כמו אלוהים. כמו אלוהים. מחקת את העדודיות. כן, כמו המשטר הסובייטי או משהו. Dude, let's play something. כן. עכשיו היה אמור להגיע פינת אמת או ספק סביר, אבל השבוע נעשה משהו קצת שונה. משהו שאולי גם נעשה במפגש המאזינים עם רן לוי, ותוכלו להירשם אליו ולשחק יחד עימנו. זה הכל תלוי בהצלחה שתהיה לזה עכשיו, הכל תלוי בהצלחה שתהיה לזה עכשיו. אנחנו עושים טסט רן לכבוד השנה החדשה. המשחק שאנחנו עומדים לשחק הוא כזה. נשחק 3 סבבים בין 3 המשתתפים, ליאור, שני וברק, כאשר בכל פעם נשאל מישהו שאלה, הוא יוכל לבחור או קטגוריה של אירועים ואנשים שהם רלוונטיים לעולם הספקני, או אירועים ואנשים שרלוונטיים לעולם המדעי, ובקטגוריה הזאת הוא יקבל שאלה. כל שאלה, אם הוא יענה על הנכונה, הוא יקבל ניקוד של 4 נקודות. אם הוא לא יודע את התשובה והוא מעוניין בכך, הוא יכול לשמוע רמזים שהם הולכים ונהיים יותר ויותר משמעותיים ככל שאתה בוחר לשמוע אותם, ועל כל רמז שהוא יבחר לשמוע הוא יאבד נקודה מה4 נקודות. כלומר, המקסימום שתוכלו לקבל על שאלה זה 4 נקודות אם אתם עונים בלי לשמוע אף רמז, והמינימום הוא 1 אם אתם שמעתם את כל 3 הרמזים. בגדול... או 0.
או 0 אם טעיתם, אכן. השאלות מסודרות ככה שהשאלה עצמה היא תהיה מעין רמז, שאם אתם יודעים אותו אתם תוכלו לדעת את התשובה, אבל הוא יהיה מאוד קשה ואפילו קצת מטעה לפעמים. אז בוא נתחיל באמת עם ברק. ברק, אתה המשתתף הראשון בסיבוב הראשון. צריך גם איזשהו דף לרשום עליו את הניקוד. אז ככה, האם אתה מעוניין בתחום הספקנות או מתחום המדע? זה נורא קשה. אני אקח את תחום הספקנות בבקשה, ירון. תחום הספקנות בבקשה, ברק. אתה צריך לזהות על מי מדובר. מדובר באדם שפעיל בתחום הספקנות. אוקיי. אז השאלה, או הרמז הראשון, הוא היה מאמין גדול בוו-וו, כלומר בתחומי רפואה אלטרנטיבית ורוחניות וכו', עד שלאחר רכיבה מאוד מאומצת באופניים, הוא קלט שכל השיטות שהוא משתמש בהן להגברת הבריאות שלו הם בולשיט והן לא באמת עובדות, והוא החל חשיבה ספקנית ולהיות ספקן. האם אתה כבר רוצה לנחש על מי מדובר, או שתרצה לשמוע אחד משלושת הרמזים הטעימים ונהדרים שיש לנו? ירון, אני די שבע, אני חושב שאני אנחש כבר עכשיו. הולי קראפ, באמת? מייקל שרמר. אומייגאד, אתה צודק לחלוטין. מייקל שרמר, דוקטור להיסטוריה של המדע, אחד המתנגדים הפומביים למתחממות הגלובלית עד ששינה את דעתו בעקבות הראיות, המייסד של הסקפטיק סוסייטי ומגזין סקפטיק, וזה היה פרט ריביה די מטורף. רק מאיפה אתה הכרת אותו? רוכב אופניים זה פרט שקשה לשכוח. הוא בן אדם שהגיע לזה בעקבות רכיבת אופניים. It's ridiculous story. כן. 4 נקודות לברק בבקשה. הולי קראפ, כן, לא ציפיתי שאת זה מישהו ידע, כן. יש הפתעות במשחק הזה. בינתיים מעולה. אז עכשיו ליאורה, מה את מעוניינת? מדע או ספקנות? מדע. מדע, אז נבחר שאלה מתחום המדע. אז ככה, את צריכה לזהות על איזה תגלית מדובר. 3 קיבלו עליה פרס נובל, זו תגלית משמעותית, כן? נבירה בהיסטוריה של הגילוי, העניקה אחרי עשרות שנים סוף סוף קרדיט למישהי שהודחקה מהרקורד ההיסטורי, והיא קיבלה אותו לבסוף. כלומר, מישהי שבלעדיה הגילוי לא היה מתבצע, וששלושת הגברים האלה מחקו אותה מהרקורד ההיסטורי. המקרה אפילו חמור עוד יותר, כי הם השתמשו בחומרים שלה בלי ידיעתה או רשותה, הם כמעט גנבו אותה מהמעבדה שלה, אפשר להגיד, את החומרים האלה. יש לי משהו מאוד מעורפל, אם אני לא טועה זה משהו בתחום הגנטיקה. אני רק אגיד שבניגוד להצלחה המטאורית של ברק, הכוונה, לא ציפיתי שתדעו את התשובות בעקבות השאלה הראשונה. בבושתי, אני אוריד לי נקודה ואקבל רמז ראשון. זה ממש לא בושה. כי חלק מהתגלית, חלק משמעותי בהגעה אל התגלית שלהם, הצליחה אחרי שכימאי שבמקרה עבד בחדר, הסתכל על מה שהם עשו ואמר להם, אתם עושים את זה לא נכון, למה אתם עושים את זה ככה? והם אמרו לו, ככה כתוב בספר הלימוד. הוא אמר להם, כן, זה ספר לימוד עם טעות בתוכו. אני פשוט אנחש על איזושהי תגלית שאני זוכרת את הבחורה הזאת. קחי מחשבון שבניחוש אין חזרה אחורה. לא, אני לא יודעת, אני אקח עוד רמז. הרמז השני הוא כזה. התגלית הייתה לפני כ-50 שנה, ומאז היא הייתה כל כך משמעותית שהיא לא רק הכתיבה תחומים חדשים לחלוטין במדע ומשמשת כבסיס לפחות או יותר כל הרפואה המודרנית שלנו, אלא היא גם נכנסה ללקסיקון שמוכר לכל בן אדם באשר הוא. טוב, אני חושבת שאני יודעת ומדובר ב-DNA. אכן. אוקיי, DNA. ווטסון, קריק ווולקינס, שגילו את מבנה ה-DNA, לא את ה-DNA עצמו, אלא את המבנה המולקולרי שלו, והם עבדו במעבדה אחת, והאחיין שלהם עבד במעבדה של גברת אחרת, שלבושתי לא כתבתי את השם שלה פעם. הם עבדו במעבדה שלה, והיא זאת שעשתה את כל המחקרים שהם אמרו איפה נמצא המטען החשמלי במולקולה, ומה העובי שלה, ופשוט האחיין שלהם עבד במעבדה שלה. בערך 2 עשורים לאחר מכן, בעקבות פרסום זיכרונות אישיים של חלק מהאנשים שהיו מעורבים בזה, היא קיבלה את הכבוד הראוי לה. היא לא הצטרפה אליהם לפרס נובל, אבל היא קיבלה את הכבוד שראוי לה. ועכשיו שני, מה את מעוניינת? את מעוניינת במשהו מתחום המדע או מתחום הספקנות? ספקנות בבקשה. ספקנות בבקשה. מדובר בתחום
שהספקנות פעילה לגביו, אוקיי? זאת רפואה אלטרנטיבית שהעיקרון הבסיסי ביותר שלה נוסח על ידי כימאי וביולוג בשם פרצסיום, על אף שהעיקרון הזה מיוחס לממציא השיטה שחי כמעט 200 שנה לאחר מכן. רמז? אז הרמז הראשון, במהלך המאה ה-19 היא הייתה כל כך פופולרית, עד שהיא תרמה רבות להיעלמות של שיטות אחרות כמו הקזת דם וכוסות רוח, עד שביקורת מדעית הורידו אותה מעשרות מכללות שעוסקות בזה בתחילת 1900 לאפס ב-1920. בארצות הברית, סליחה. תן לי עוד רמז. בזמן ההמצאה שלה, הסיבה שהיא תפסה פופולריות זה כי למרות שאנחנו יודעים היום שהיא לא עובדת, היא הייתה בטוחה עשרות מונים מהרפואה שהייתה בזמנה, שהשתמשה במתכות כבדות ודברים נוראים אחרים שניתנו לחולים. אז למרות שהטיפול ההוא היה לא אפקטיבי, הוא לפחות לא הרעיל את החולים. כירופרקטיקה? לא. לא? אז מה? לא, הומאופתיה. פשוט הומאופתיה. ההנחה הבסיסית שלה של like cures like לא הומצאה על ידי ממציא השיטה, אלא ממש נאמר על ידי הבחור ההוא שם, כמויות מזעריות מהחומר שגורם למחלה, עשוי לתרום לריפוי שלה ולהתפתחות החסינות הטבעית של הגוף. אז ברק, הכדור חוזר אליך. אני מוביל חבל הזמן. מה תרצה? מדע או ספקנות? שתשים לב אם תיקח בספקנות אז יישאר רק עוד פריט אחד שם. נו, מעולה, וככה אני מקביל את זה, אז יהיה לי 2 ספקנות, יצאתי מורווח, כי זה התחום החזק שלי. אני אקח ספקנות בבקשה. ספקנות? טקטיקה זה גם חלק מהמשחק פה, חבר'ה. אוקיי, אז ככה, מדובר בבן אדם שיש לו רלוונטיות לתחום הספקנות. הופה. על אף שהרמז הראשון הוא לא קשור לתחום הזה בכלל. הבן אדם הזה היה הראשון לצייר פונקציות כמו שאנחנו מכירים היום ולכתוב חזקות באופן המתמטי המקובל. אני צריך רמז בבקשה. הרמז הראשון, על אף שנחשב שנים רבות שהוא מת בטרם עת מדלקת ריאות, מחקר חדש חושף שיכול להיות שהוא הורעל זרניך, נכון, ביסוד זרניך. המחקר הוא די מפוקפק, כן, כאילו... תן לי עוד רמז בבקשה. הוא חטף ביקורת רבה על הסתמכותו על אלוהים כבסיס פילוסופי ליכולת שלנו לדעת דברים. שיט, אני חושב שאני יודע, אבל אני לא אקח את הסיכון כמו שאני. תן לי עוד רמז. טיעונו המפורסם ביותר עסק בדבר היחיד שיכול לעמוד בפני ספקנות קיצונית. אוקיי, דקארט. Yes. רנה דקארט. Yes. 1 point please. 1 point please. ליאורה, האם תרצי את האייטם האחרון בספקנות או את אייטם מתחום המדע? אני אלך על מדע. מדובר בבאדמה, צריכה לזהות אותו. הוא היה הראשון שקבע את עיקרון היחסות, שחוקי הפיזיקה זהים בכל 2 מערכות ייחוס. זה ברור שזה לא איינשטיין, אבל רמז. הרמז הראשון הוא שהוא היה הראשון שהמציא את המדחום. אני לא יודעת מי המציא את המדחום. אוקיי. הוא היה הראשון שטען שפני הירח ופני השמש הם לא חלקים, אלא מכוסים במהמורות וחטטים. רמז אחרון. הוא נשפט על ידי הכנסייה על טענותיו המדעיות. אסטרונום, נו, איך קראו לו? לא אסטרונאוט. נו, זה שעשה תצפיות, אני אגיד אריסטו ואני אטעה. כן, לצערי מדובר בגלילאו גלילי. אני יודע שהתכוונת לגלילאו, אבל לא צריכה להגיד את השם. צריך להגיד את השם. שני, האם תבחרי לשלול מברק את האייטם האחרון בספקנות, או שתלכי, כן? כדאי לך. אוקיי. פילוסוף שברח בעקבות עליית הנאצים לניו זילנד, שקשור לספקנות כמובן. אם תוכל לתת לי רמז בבקשה? כן. הרמז הזה הוא גם קוריוז. בוויכוח שהיה לו עם ויטקינשטיין, הוא כל כך הכעיס את ויטקינשטיין, עד שוויטקינשטיין לקח את המוט שדוחפים לאח, את הפוקר, ואיים עליו וניסה לחבוט בו, עד שהוא הורחק מהאולם. זה נשמע מאוד מעניין, אתה יכול לספר לי עוד? עוד. הוא חשב שאבולוציה היא לא תיאוריה מדעית אמיתית, עד שבערוב ימיו הוא חזר בו. Motherfucker, I know who it is. I think I know. עוד? הוא שם את הקריטריון המפורסם ביותר להבדלה בין מהי תיאוריה מדעית למהי תיאוריה פסדו-מדעית. אוקיי? אז מדובר קרל פופר. קרל פופר, אכן. קרל פופר שהוא
פרסם מאמר מאוד מפורסם, שמאז כולם תמיד אומרים, עיקרון ההפרחה הוא שתיאוריה מדעית לעולם אי אפשר להוכיח שהיא צודקת, אלא היא צריכה לעמוד במבחנים שיכולים להפריך אותה. ולכן אם יש לך תיאוריה שלעולם אי אפשר להכשיל אותה, מדובר בפסדו-מדע. עכשיו אנחנו בסיבוב האחרון, ויש לי כולם נשארו מתחום המדע. ברק, כן? קבל לתוך פרצוף שלך. יש קבוע מהירות קוסמולוגי על שמו, שלקח מעל ל-70 שנה למדוד במידה סבירה של דיוק. רמז בבקשה. הוא סיפק את האישוש התצפיתי הראשון למה שהפך להיות תיאוריית המפץ הגדול לאורך זמן. Shit. I don't know. I just don't know it. Next. הוא הראשון שסיפק עדויות לזה שהיקום גדול יותר מגלקסיית שביל החלב. That sounds old. יש לך עוד? יש טלסקופ מפורסם על שמו. קופרניקוס? לא, האבל. האבל. אדווין האבל, שהוא הבן אדם הראשון שהצליח למדוד מרחקים בין גופים מרוחקים ולהוכיח שהם לא נמצאים בתוך גלקסיית שביל החלב, והוא זה שפיתח את קבוע האבל ונוסחת המהירות, שהיא אומרת ככל שדברים מרוחקים ביקום ככה הם מתרחקים זה מזה במהירות הולכת וגוברת. אוקיי, זה נהדר. אגב, בשעשועון אנחנו לא נסביר את כל התשובות. אבל זה נהדר. עכשיו, מה מצבנו בניקוד? אני קיבלתי 0. 5-2. ליאור יכולה עם רמז אחד עדיין to tie it. את לא חייבת ללכת על 4. אוקיי, אז הוא האמין שבריאות האדם נקבעת על ידי איזון של ליחות שונות. איך, אני אגב גם מאמין בזה, אבל אני לא מדען, אז אני יודע שאני לא התשובה. וזה מדען אמיתי, זאת אומרת. חשוב להבין, במדע זה גם אומר היסטוריית המדע יכול להיות. לא יודעת. אוקיי, רמז ראשון, על אף שהוא נאבק כל חייו ברעיון הקדושה, שדברים קורים כי הם קדושים או טמאים, באופן פרדוקסל, באופן אירוני, אחרי המוות שלו, הכתבים שלו נחשבו לכל כך קדושים, שאף אחד לא שיפר אותם ועדכן אותם, ובזה התמוטט חלק ממפעל חייו. לטעמי את חייבת לנחש בשלב הזה, ליאורה. למה? יש עוד 2 רמזים. אבל מה זה יעזור לי? ארכימדס, ואני זורקת את זה פשוט כניחוש. אוקיי, אז לא מדובר בארכימדס לצערי, ארכימדס לא עסק ברפואה, והאייטם הראשון היה שזה רפואה, ואכן מדובר באבי הרפואה בזמנו, היפוקרטס. שהוא הראשון המסודר שיש לנו, שהוא אמר שמחלות לא נגרמות מהאלים ובגלל קדושה או טומאה, אלא בגלל דברים פיזיים. שני, את מעוניינת for good sport, או שאני אפתח את זה אולי לכולם? First one to buzz in. מדובר במדען. הוא ניסה לקנות הטבות מין באמצעות סנדוויצ'ים. Oh my god. אני מניח שאני יכול לתת לכם רמז? I think so. הוא היה שותף לפרויקט מנהטן לפיתוח הפצצה האטומית. הייזנברג. איינשטיין. אתה כבר עפת עם 4 ניחושים לא נכונים. אני רק מנסה לעזור להם. לא, זה לא אף אחד מאלה. פיינמן. אתה יצאת מהמשחק, יקירי. אם מישהו רוצה to endorse it, you can endorse. נו, שמישהו יגיד פיינמן. תגידי פיינמן, נו. אכן, מדובר בריצ'רד פיינמן. הרמז הבא היה שהוא נחשב כאחד המרצים הטובים ביותר אי פעם, ולאחר מכן שהוא קיבל פרס נובל על קוונטום אלקטרודיינמיקס. ברק הוא המלך במשחק. כן. אין לי אלא להדיר את עצמי חומים כלליים שיותר נושקים לדברים שאני יודע. אם למשל היה ביולוגיה ימית, אני חושב שהיית לוקחת. אם כי יצוין שכאילו ממש לא ציפיתי שתיקח 4 על הרכיבת אופניים. אבל זה תמיד יהיה משהו שזה פרט שמישהו יודע שאף אחד אחר לא. אז תודה רבה לכם. תודה רבה לך, ירון. תודה רבה לשנת 2011. תודה, אך לא תודה. ותודה לשני. תודה לשני, על זה אנחנו מסכימים. נתראה ב-2012, שאני מניח שטכנית זה נכון, כי אתם מאזינים לזה ב-2012. נשתמע. נשתמע ב-2012. היי, שתהיה שנה שמחה ומלאה ספקות לגבי העתיד שלכם האישי, הבריאותי, הכלכלי. בן אדם! uncool man. אני ספקן. uncool. you're a dog. אני יכולה גם להגיד שתהיה שנה ספקנית. לא, זה לא יעבוד. ברק צודק. אין מה לעשות. ביי, להתראות. ביי ביי. תודה. ביי.